בוקר טוב, אז כרגיל מי שיכול להיות בפנים גלויות זה יהיה ממש נחמד. אנחנו לומדים בעזרת השם להצלחת חיילי צה"ל בסיבוב המתחדש, בתקווה שזה יהיה האחרון ודי, שיביאו בעזרת השם ניצחון גדול, בשורות טובות, ברשות הרב, בשורות טובות ובלי נפגעים לכוחותינו. המקסימום שאנחנו מוכנים לקבל זה את יעקב אבינו שנאבק עם בשרו של עשיו, פציעה קלה, מתאושש תוך כמה ימים, חייל אחד וזהו. זה המיטב שאנחנו מוכנים. ובעזרת השם כולם ישובו בשלום ובטוב, לשלום, בטוב, בשמחה, עטורי ניצחון. אנחנו ממשיכים אמן. ללמוד לעילוי נשמת הנרצחים בשמחת תורה, לעילוי נשמת הנופלים, חיילים הגיבורים, בתוכם החתן של מר לדרמן. אנחנו ממשיכים ללמוד לרפואת כל הפצועים, בתוכם הבן של הרב יצחק. אנחנו ממשיכים ללמוד להשבת, בעזרת השם, בגבורה של כל החטופים, בתוכם הנכדה של משפחת צוהר, וכל מי שזקוק פה לישורות, בעזרת השם. טוב, נצא לדרך, רבותינו, יש כוחות? אפשר? אז נתחיל. אז אם רבי יעקב, אם אתה יכול להעלות את המקורות, נשמח ממש. רב יצחק יעלה. אני אעלה? אוקיי. כן, אתה הוסט, אתה נכנסת לפני. סליחה, אז רק רגע. אם אתה רוצה לעשות אותי כהוסט. אוקיי. טוב. אז בעזרת השם, פרשת וישלח, העמק דבר, הנציב מוולוז'ין. באופן טבעי לקחתי, בחרתי, לפחות בתחילת הדרך, תחילת דף המקורות, דברים שנוגעים בצורה כזאת או אחרת גם לסיטואציה שבה אנחנו נמצאים. האמת שהפרשה הזאת קדושה מזה. גם הקרב של יעקב עם שרו של עשיו, נדבר על זה בעזרת השם. גם התחושה שאני חושב שברמה הלאומית עכשיו היא תחושה שכולם מרגישים אותה, מה שביטו שמעון ולוי, החזונה יעשה את אחותינו. זו תחושה כזאת שאנחנו לא מוכנים לזילות הזאת, לביזיון הזה שנעשה ברמה הלאומית וברמה האישית של אנשים, בעיקר נשים וכולי. יש פה הרבה חלקים בפרשת השבוע שנוגעים לענייננו, אבל אנחנו נעבוד דרך הנציב בעזרת השם. וירא יעקב מאוד ויצר לו. וירא יעקב מאוד, כן, צריך להזכיר את רש"י המפורסם, וירא יעקב מאוד שמא ייהרג, ויצר לו שמא יהרוג הוא את האחרים. כלומר, מכאן באמת השורש הזה שבעם ישראל כואב לנו, גם להרוג כואב לנו, גם לפגוע באויב כואב לנו, אין לנו ברירה. אנחנו עושים את זה לא כי אנחנו ששים אלי קרב ואוהבים חלילה שפיכות דמים וכולי. וירא יעקב מאוד, אומר הנציב, נפל פחד בלבבו. זה מעניין, כי כל המפרשים הם מחפשים
כל מיני הסברות, כי לא סביר שיעקב אבינו פוחד. אז צריך להבין למה. אז אמר שמא יגרום החטא, אז כל מיני חשבונות. והנציב הולך על הדבר הכי פשוט, על הפשט. פוחד. יש פה קשרי מלחמה ויש פה פחד. ולכן, וייצר לו מזה שנפל פחד בלבבו יצר לו. כי מזה הבין שראה נגד פניו. כלומר, מה שכאב לו זה על זה שהוא נכנס לסיטואציה של פחד. עצם הפחד הוא הדבר המסוכן, הוא הדבר הבעייתי, רוחנית ומעשית. פחד פחדתי ויתיאני ואת אשר יגורתי יבוא לי. כלומר, יעקב מבין שהפחד עצמו הוא הסכנה, ולכן צר לו על מציאות הפחד. ואז הוא יוצא לפעולה כנגד הפחד. כל מה שאנחנו מכירים בדורון, בתפילה, במלחמה, כל הדבר הזה, זה הכרעה לנצח את הפחד. אני צריך רק להעיר הערה, שלא הבאתי אותה פה בדברי הנציב, שלנציב חד משמעית לאורך כל הדרך, ברור לו שיעקב יודע שלא יקרה שום דבר לא לו ולא לילדים שלו. זאת הבטחה אלוקית, שממנו יצאו 12 שבטים, הוא לא ייפגע, כי הוא קיבל הבטחה. כשכן, כל הסיטואציה הזאת של השיחה בינו לבין הקדוש ברוך הוא בדרכו לחרן, ברור לו שהוא שב בשלום לבית אביו, ברור לו שמהילדים שלו יצאו השבטים, לכן אף אחד לא ייפגע. החשש שלו זה על העבדים ושפחות שהוא קנה, כלומר על המרחבים האלה, ככה מביא הנציב. ויש לומר עוד, שיצר לו על עיקר השליחות, שהתבונן על השגיאה מה שהחזיק באוזניו ועורר קרבות בעצמו. פירוש שני של הנציב, הרי מה קרה? הוא שלח מלאכים אל עשיו, ואז הם חוזרים ואומרים, כן, הוא מגיע, 490. חז"ל אומרים על זה, מחזיק באוזני כלב, מה אתה מדבר איתו בכלל? למה לעורר כביכול? אז יעקב אבינו, על זה ויצר לו. עשיתי טעות. לא הייתי צריך בכלל לבוא איתו בדברים. הייתי צריך להציב עובדה, אני פה, נגמר דיון. גם לזה יש כל מיני השלכות על ההתרחשויות היום, אבל אני מתקדם. או אם מישהו רוצה להוסיף פה בינתיים, בשמחה רבה, אם לא, אנחנו מתקדמים. אוקיי, אז אנחנו ממשיכים. דבר קטנטן, שיכול להיות שהפחד שיצר לו הפחד, שמזה הבין שראה נגד פניו, הפירוש הראשון, יכול להיות שזה לא רק מבחינה גשמית, שהוא הבין שאם יש לו פחד אז הוא לא יוכל לנצח, אולי זה מבחינה רוחנית, זה קצת כמו רבי חנינא בן דוסא, נדמה לי, כתוב עליו שכשהוא היה מתפלל על החולים, אם הוא ראה שתפילתו שגורה בפיו, אז הוא ידע שירפאו, ואם לא, ידע שימותו. אז יכול להיות שזה מין סימן מן השמיים, שכשנופל פחד בליבו, אז הוא מבין שזה מורה משמיים, שזה כאילו התפילה לא שגורה בפיו, כאילו יש פה משהו אלוקי שמבשר האות, לא רק מבחינה גשמית. לגמרי. תודה רבה רבה, ממשיכים. ואולן בלילה הוא במחנה. פרש הרמב"ן, לא ישן באוהלו. אני הנציב הזה, פגשתי אותו לפני כמה שנים. האמת, קראתי אותו, אוקיי, הבנתי את המילים, התקדמתי הלאה. פתאום כשקראתי אותו עכשיו, השבוע, אמרתי, וואי, וואי, זה כל סיפור המפקדים שלנו, זה כל סיפור השטחי הכינוס, יצא לי השבוע להיות בחמישה שטחי כינוס. אז ממש אתה רואה שם את המפקדים עם החיילים, אתה רואה שם אנשים עם מדי מילואים שהם, חלק אני מכיר אותם, בני 70, בני 60, כל מיני אנשים שעולים על מדים רק כדי להיות שם איתם, כל מיני רבנים צבאיים. הגיע הבן שלי, אמר, יש עכשיו שיחה של הרב אבינר, הוא מגיע עם מדים, כן? אמרתי לו, רק אל תתבלבל, האיש הזה שאתה פוגש עכשיו עבר את גיל 80,
כי זה לא נראה כזה, זה טוב, אבי נר הוא עדיין בן 30 כנראה, אז לא, הוא עבר בגיל 80, ויש פה איזו עריבות כזאת, איזה ביחד כזה, אז הנה בואו נראה את הנציב, הנציב אומר, והוא לן בלילה ההוא במחנה, פירש הרמב"ן, לא ישן באוהלו במיטה כדרך האדון, אלא ישן עם עבדיו במחנה על הארץ. כן, להבדיל מהרשעים המרושעים שעומדים מולנו, שהמפקדים הגדולים שם מתחבאים בבונקרים, יש להם שם כל מיני תנאים כאלה ואחרים, והם אכפת להם שכל אלה האחרים ימותו בשבילם. אז אצלנו המפקדים עם החיילים, באותם תנאים, באותו מצב, אוכלים את אותה פודרה כמו שאומרים, חיים בתוך המציאות הזאת, אמא אנוכי בצרה. יעקב אבינו, שימו לב, אצל הנציב אני מזכיר, הוא גם, הוא מובטח לו, הוא יודע, אבל זה לא משנה. הוא אחד עם כולם. כולם עכשיו ישנים על הרצפה, הוא ישן על הרצפה. כולם בסיטואציה הזאת. זה כמו ששמענו ממשפחות של חטופים, שהם הלכו בגשם, והם היו בלילות באוהל שם, בזה. ואמרו, מה, הבן שלי, אני לא יודע באיזה סיטואציה, או מה יש לו לאכול, מה אני עכשיו אתענג על אוכל? החוויה הזאת של הביחד. ביחד, אין מישהו שהוא, אתה בפנים. אז זה יעקב אבינו, שוב, לא ישן באוהלו במיטה כדרך האדון, אלא ישן עם עבדיו במחנה על הארץ. וכן הפירוש בספר יהושע, וילן יהושע בלילה ההוא בתוך העם, שלא ישן באוהל בפני עצמו כדרך המלך או שר הצבא, אלא לן בתוך העם. זה כאילו פרשנות נוספת על האחראי המפורסם של צה"ל, על הממני תראו וכן תעשו של ספר שופטים, כן? של גדעון, נכון? כלומר, ההבנה הזאת זה לא רק ממני תראו וכן תעשו. זה שבמלחמה אין פה פערים. אנחנו ביחד. אני, לן, יהושע, יהושע זה סדר גודל, כן? כל יהושע זה פני יהושע כפני לבנה, כל מקור התורה שבעל פה. יהושע כמו אחרון החיילים, בתוך העם, זה מדהים בעיני. מי שרוצה להוסיף בשמחה, אם לא אנחנו ממשיכים. רק זה מזכיר מאוד במלחמת מדיין, ניסיתי לחפש את זה עכשיו, לא מצאתי, אני חושב שזה עמק דבר שם, אולי זה מפרש אחר. וימסרו מבני ישראל 1,000 למטה, 1,000 למטה, שחז"ל אומרים 1,000 למלחמה, 1,000 לתפילה. אז כתוב שם שהם וימסרו שכל ה-24,000 חלוצי צבא, זאת אומרת שהם כולם הלכו לשדה הקרב, גם ה-1,000 לתפילה השתתפו, היו באזור של הלחימה. זה עוד פעם העניין הזה של ההדדיות, העריבות הזאת ש... מדהים. מדהים, זה ממש כל כך חשוב. גם זה, אגב, זה קונספט בצבא שלפני עמדה 20 או 30 שנה הוא השתנה, שבמקום שיהיה לוחמים ורבנים צבאיים שיבואו כאילו שהם לא לוחמים, שיספקו כל מיני דברים, אז התחילו לקחת מכל יחידה מישהו שהוא יהיה הרב הצבאי הלוחם בתוך היחידה. מישהו לוחם. זה ממש בהרבה יחידות הדבר הזה ככה. גם זה יצא לי השבוע לפגוש כמה וכמה רבנים, יצא להיות בשיעורים קצת במקומות, בשטחי כינוס, לפגוש כמה וכמה רבנים, שהם לוחמים, הם אחד מהחבר'ה, אבל הוא הרב. ואז זה כאילו כהן משוח מלחמה, שהוא בתוך המלחמה, כמו שהרב אמר, זה לא מישהו שאומר תהילים עכשיו מהבית הממוגן באיזה, לא, הוא איתו, הוא איתו, הוא... מדהים. אם הרב ימצא את זה, אני אשמח שישלח לי אחר כך, אם אפשר, בסדר? טוב, סליחה על האגואיזם, אז אם הרב ימצא תוך כדי, ישלח לכולם. באבקו אמו, הוא מיותר. אנחנו עברנו למאבק של המלאך עם עשיו, האיש הזה שנאבק איתו עד עלות השחר, הוא מיותר, כבר דרשו חז"ל, מסכת החולין, דף צדיק א', אכן לפי הפשט, הפירוש, באבק יעקב עמו,
כן, ותק, צריך להבין מה, ותק הכף ירך יעקב באבקו אמו, כן, זה הפסוק. כלומר, כשהוא נאבק איתו, אז לכאורה זה מיותר. ברור שהוא ותק הרגלו בגלל המאבק, זה ברור. אכן לפי הפשט הפירוש באבק יעקב אמו, שעד כה נאבק המלאך את יעקב, ועתה רצה למשוך את ידו ממנו. אני צריך לשים רק אזהרת מסע לפני הפסקה הזאת, זה פסקת אולטרה שמאל. מי שקשה לו, יחכה לפסקה הבאה, בסדר? ואתה רצה למשוך את ידו ממנו, וחזר יעקב ונאבק את המלאך. ומשום אחי נענש ותקע כף ירחו. וזה היה בשביל שמידתו של יעקב הייתה אהבת השלום במידה גדושה, כמו שכתבנו לעיל, על כן כאן שהיה לו נוח גם כן, היה לו לנוח גם כן, בהימשך המלאך ממנו, ועבר על מידתו משום אחי נענש. נקודה. צריך להבין את שיטת הנציב מוולוז'ין. שיטת הנציב, לכן אמרתי, זו אזהרת מסע אולטרה שמאל, שיטת הנציב היא ש... לכל אחד מהאבות יש את העניין שהוא הבשורה שלו בעם ישראל, וליעקב הבשורה שלו היא בשורת השלום. יצחק זה הפרנסה, אברהם ברח לי עכשיו, סליחה, יצחק הפרנסה, יעקב השלום. עכשיו, זה קודם כל מתאים למהותו של יעקב. יעקב איש תם יושב אוהלים, כתוב בספרים שהוא דר בשני אוהלים, באוהל אברהם, באוהל יצחק, הוא גם מידת החסד, הוא גם מידת הגבורה, הוא ממילא ההרמוניה הזאת שנקראת שלום, הוא מידת התפארת, תפארת זה כל הגוונים בהרמוניה שמסודרים, זה שייך לשלום. ולכן מה שאנחנו מוצאים אצל יעקב בפרשה שלנו, שאצל חלק מהמפרשים נתפס כחיסרון של יעקב, כמשהו שהוא לא בסדר אצל יעקב, אצל הנציב זו פשוט מידתו, הוא אולטרה שלום, הוא מחנה השלום, אבל בקצה של מחנה השלום. לכן הוא מביא את הדורון לאסב. יש מפרשים שאומרים, על כל אשת החוויה כזאת לפני אסב, חטפנו במהלך ההיסטוריה. על כל זה באו איתנו חשבון. אז זה מידתו. הוא מביא את הדורון לאסב. הוא אומר לשמעון ולוי שפוגעים בשכם, אחרתם אותי להבישני ביושבי הארץ. זו הנקודה שלו בעולם. מידתו שלום. ולכן שיטת הנציב, כשיש הפסקת אש בין המלאך לבין יעקב אבינו, יש את הרגע הזה שהמלאך הבין שהוא הפסיד והוא מפסיק להילחם, ואת הרגע הזה מנצל יעקב לעוד תנועה אחת, לעוד איזה באבקו אמו, עכשיו זה בחירה שלי להיאבק בך, אתה התחלת, עכשיו אני, הבחירה הזאת עולה לו בפציעה הזאת, בתקע כף ירחו. למה? כי מידתך השלום. עכשיו טוב, כמובן, כשאנחנו, אני התלבטתי להם להביא את הפסקה הזאת, האמת, כי כשאנחנו נמצאים עכשיו בתוך מלחמה, ועם רוע צרוף, ועם כל הסיטואציה הזאת, קשה לנו לקבל, לכאורה, עד רבה. התחלת, תעצור, אנחנו נפרק אותך עד שלא תוכל להתחיל לעולם. ואני חושב שזה גם נכון, זה מה שצריך לעשות. אבל יש פה איזו אמירה שלעניות דעתי שייכת למהות של עם ישראל. המהות של עם ישראל שהוא שייך לשלום. שאם נגיע למצב שבו אומה מאומות העולם, ודאי עשיו שבידוע הלכה, עשיו שונא ליעקב, כאילו ההתנגדות הכי גדולה, היא תכנה בפנינו, תקבל אותנו באמת באמת, זה הרגע שבו צריך לעצור. לא חושב שזה רלוונטי למלחמה עם החמאסטיקים הרשעים האלה, שם צריך לעצור כשהם יהיו, יתנדנדו על איזה חבן. אבל המהות של עם ישראל שייכת למקום הזה. לכן נראה לי כן חשוב ללמוד את הדבר הזה פה. אבל בחרתי להביא גם את דברי הרב קוק, בסדר? גם שאנחנו לומדים הנציב, א', הרב קוק הוא תלמידו המובהק של הנציב מוולוז'ין, ובית להשלים את התמונה כי היא מאוד חשובה,
זו פסקה שהיא לוודאי יכולה להכיל שעה שלמה של לימוד, אז אני אקרא את זה בזריזות ואגיד את העיקרון, בסדר? אם אפשר. אז שמונה קבצים ו' ק' כ' ד', אומר הרב קוק כך. מה אמיר? רציתי לומר שאפשר דווקא ללמוד מזה אחרת, כלומר שאם תוקף אותך השר שדווקא כן למצב הנוכחי, אם תוקף אותך אויב, והוא נתן לך את ההתקפה שלו ואז הוא רוצה למשוך את היד וללכת, הוא מבקש את הפסקת אש, אז לא. אז יעקב הולך, וגם אם הוא שלם על זה איזשהו מחיר, אבל בסוף מתי הוא ילך לשלום? רק אחרי שהוא הכניע את צורו של עשיו, ורק אחרי שהוא קיבל את הברכה, ואחרי שהוא השיג הישג משמעותי שברור שהייתה פה הכרעה, כי שהוא תוקף אותך ועוזב, אז זה לא הזמן הנכון לעצור. אתה אומר, יש מחלוקת בין יעקב אבינו לנציב. הנציב איבולוז'ין אמר, יש פה איזה חיסרון, כי למידתו זה זה, ולכן לא תקע כפירך, ואתה אומר, לא, יעקב אבינו, גם אחרי שהיה קורא את הנציב, הוא היה אומר, שווה לי לשלם את הוותק הכף ירחו, ובלבד שאם אתה התחלת, עד רידתה, עד שאתה מפורק לגמרי. אני לא חושב שהנציב חושב כמוך, אבל... מה זה מידת השלום? אם הקרב באמצע ואתה הולך באמצע, אז כאילו לא השגת שלום, הסיבוב הבא יגיע הרי. בסדר, בסדר, אז אנחנו מסכימים כולם, אני חושב. אז אנחנו מסכימים. אגב, בהערת אגב, אם כבר דיברתי, אז עוד דבר שלומדים מיעקב חוץ מאחריי, שאמרנו קודם, גם הדורון, תפילה ומלחמה, ועד היום בצהל הכל מתחלק לשלוש. אז זה גם... אז גם זה. גם זה. אוקיי. טוב, אני מקווה שיתחלק לשלוש בלי הדורון, ככה אני מקווה. אוקיי, שמונה קבצים, ו' ק' כ' ד', אומר הרב קוק, כיצד קדושה נדבקה בעשיו על ידי אחיזתו של ידו הקדושה של יעקב בעקבו. ובזה יש קדושה ניצוצית גם בעקב עשיו, חוץ ממה שראשו כלול בקדושה. ובזה ימלט לעתיד לבוא, רק ביתו יישרף, ובעצמו ייחלל בקודש, ועתיד להיתאר. עכשיו דברי סוד, והרי שעין של ראש עקב יוחזר לטוב. הרע, רי שעין, ראש עקב, יוחזר לטוב. ובנגיעת, נלך צעד צעד. בעצם הרב קוק מזהה, שיש שני מצבים שבהם יש נגיעה של יד ברגל במפגש בין יעקב לעשיו. נגיעה ראשונה בלידה, יעקב נוגע אוחז בעקב עשיו. נגיעה שנייה בקרב בפרשה שלנו. ותקע כף ירך יעקב באבקו אמו, אז מן הסתם הוא הצליח לתת לו מכה בירך. מכה ב... כן. ובא הרב קוק ואומר, לשני המגעים הללו יש משמעות מאוד מאוד גדולה. הנגיעה הראשונה זה איזה רגע כזה שהיד הקדושה של יעקב מצליחה להשחיל, להחדיר קדושה אצל עשיו. כל מה שאנחנו אומרים על עשיו, שעשיו נמשל לחזיר שהוא פושט לפיו ואומר טהור אני, ומאידך החזיר נקרא חזיר, כי הקדוש ברוך הוא עתיד להחזירו לטהורתו, וראשו של עשיו נתגלגל למערת המכפלה, וכל מיני דברים שמדברים על עתיד של תיקון אצל עשיו, ועלו מושיעים בארצי ונשפוט את עשיו, והייתה להשם המלוכה, כל זה, כי יעקב הצליח להחדיר שם בלידה, להחדיר לעשיו נקודת קודש, שממתיקה את הראש עקב, את הרע שבו, ומאפשרת לו תיקון. צד שני, ובנגיעת שרו של עשיו בכף ירך יעקב יש פגימה של טומאה, שמבני זה סובלים ישראל הגלויות. אילו לא היה מצליח שרו של עשיו לגעת בכלל בכף ירך יעקב, אז לא הייתה שום שליטה של עשיו עלינו. הרי הגלות הכי ארוכה זה גלות אדום, גלות עשיו, בכלל הייתה שום חטא לא היה בנו, ולא היינו יוצאים לגלות. אבל זה גרם להכרח של חומרות יתרות, וחדשים גם ישנים דודי צפנתי לך, והחומרות הן נטיות מדרך האמצע, כצולע הולך בנטייה, והן הן יוסיפו אתרות חדשות, מייתן טהור מתאמה, לא אחד.
כלומר, מה הרב קוק ואומר, מי שמכיר בהלכה יודע שכל הסוגיה ההלכתית של איסור אכילת גיד הנשה היא סוגיה שהיא ערימה של חומרות. היא כולה החמרות, כי לא יודעים בדיוק, זה כאן, זה כאן, זה כאן, זה פה, זה שם, תכלס. פרקו שם איסור על כל מה שזז, בסדר? משהו מאוד מאוד קיצוני. עכשיו, אנחנו כולנו יודעים שרבות מהחומרות נולדו בגלויות. ככל שיש יותר קרבה לארץ, לתורה שבכתב, למציאות המקורית, פחות יש החמרות. ההחמרות נועדו להגן, לשמור. ככל שיש מגע של עשיו ביריחו של יעקב, אנחנו נדרשים לגלויות. אתה נדרש לגלויות, אתה צריך הגנות, חומרות, חומרות, חומרות. זה סוג של ברירה. אבל גם החומרות האלה, עם הזמן, התגלו כרווח, כדבר שאפשר להרוויח מהם. זה לא לכתחילה, זה לא אידיאל חומרות. הרב קוק כותב בהרבה מקומות על זה שזה מאוד מסוכן להחמיר סתם. אבל זה צורך שאחר כך נגלה את הרקוק. הוא מראש, בקו כף, יוכלה לרעות, ואהבת לרעך כמוך, שכל התורה כולה, טוב, האמת זה עוד ממשיך פה, אבל אני רוצה לדלג רגע, אלמלא פגימת הכף די יעקב, לא היה יכול עשיו להתקן, גם בראשו, גם בעקבו, כי איך התאחדו ההפכים? כלומר, בא הרב קוק ואומר ככה, זה שהיה בינינו, הייתה מלחמה. מלחמה ידוע מלשון הלחמה, בית הלחמי, ההלחמה, חיבור. הפגימה שיעקב נפגם, והמגע שהוא נגע בעשיו, מאפשר השפעה. אם יעקב היה רק שלם, כמו שהוא הגיע לעיר שכם שלם, רק שלם, רק טוטלי, כולו רוחני צדיק כזה, זה לא היה יכול בכלל להשפיע על עשיו. למה? כי הם היו הפכים מוחלטים. הצדיק המוחלט, הרשע המוחלט, אין מגע. הפגימת הירך הזאת מאפשרת קשר. לעניות דעתי גם מה שלמדנו מהנציב עצמו, שזה שיעקב השתמש בכלים של עשיו, ברמייה, לזכות בברכה, קיבל חלקו של עשיו, זה גם יוצר את האפשרות להשפיע. אני מכיר את העולם שלך, יכול להשפיע. זה כמו שתלמיד, הרבה פעמים, תלמיד, ילד, לא משנה, נער, נערה, שיש להם בעיות רוחניות, נפילות, הסתבכויות, הם הרבה פעמים לא מוצאים אוזן קשבת אצל תלמידי חכמים שהם צדיקים גמורים, מוחלטים, שלמים, שלא יודעים צורת קושי. למה? כי הוא לא מבין אותם. הוא צדיק כולו טהור, והם מרגישים רשעים גמורים, ואין מגע. והרבה פעמים הם ימצאו אוזן קשבת אצל רבנים בעלי תשובה. אצל אנשים שמכירים מורכבויות, בעלי תשובה לאו דווקא במובן של חילוני שנהיה דתי, אלא במובן הרחב יותר. זה שיעקב אבינו נפגם קצת בעשיוויות הזאת, כמו שיעקב כשהוא נגע בעשיו הוא השחיל לו קדושה, עשיו כשהוא נוגע ביעקב הוא משחיל לו עשיוויות, זה מאפשר שאנחנו לא לגמרי הפכים, ואז אפשר להשפיע. אבל על ידי פגימת הירך ונגיעת הכף, התמעט האור, וכוח החיים העליונים נעשה שופע בהפסקות, שאפשר גם לכלי קטן, זה הפקים הקטנים שיעקב אבינו חוזר עליהם, שמקטנות הגמורה של קטון את עתיך בגויים, בזויית המאוד, לקבל משם. אנחנו יכולים כאילו לדבר בשפה של העולם, לפגוש שרוח שיש לה גם כניסה בפקים קטנים, אנחנו יכולים להשפיע גם על עשיו. נעשה מזה הכוח של הרעות אשר תעבור את כל התחומים המפסיקים ונלוו גויים רבים אל השם ועולי לעם. טוב, זו פסקה שהאמת, יש בה גם המון רמזים וסתרים ויש בה עולם ומלואו. קראתי אותה מהר והסברתי ככה על הדרך כי אנחנו לומדים נציב ולא הרב קוק, אבל אולי באמת בעתיד נלמד פרשת שבוע עם הרב קוק. טוב, מי שרוצה להוסיף, הרב והציבור, מי שרוצה להוסיף, בכבוד רב. טוב, שתיקה מביכה הסתררה, אז אנחנו נמשיך. טוב, למה זה תשאל לשמי? אומר הנציב, מה תהיה אתה
נצרח אליי. הלו אתה מתפלל לפני השם, אשר הוא כוח כל הכוחות. הרבה דברים קפצו לי לראש כשפגשתי את המשפט הזה, שלכאורה אין בו חידוש מאוד מאוד גדול, ואני אגיד לכם, אשתף קצת. קודם כל מה כתוב פה? מה שכתוב זה שיעקב אבינו שואל אותו, את המלאך, אגיד לי מה שמך? אני רוצה לדעת מה השם שלך. פגשתי כוח רוחני, אני רוצה להבין את המהות שלו, את התפקיד שלו, עם מה התמודדתי עכשיו. אומר לו שרו של עשיו, אתה לא זקוק לשום כוח רוחני כזה או אחר, לשום מלאך, לשום פן של הופעה אלוקית, כי אתה יש לך קשר עם האלוקות בעצמה. אני מזכיר שיעקב אבינו, אותה מידת תפארת שלמדנו קודם, שאומרים את הביטוי שם הוויה, יוד קי וו קי, בראש ובראשונה מכוונים למידת התפארת, למידתו של יעקב. אבל עם ישראל יש קשר עם האלוקות בעצמה, עם הדבר עצמו. הוא לא צריך מגע עם מלאך כזה, מלאך אחר וכו'. זה הצורה הפשוטה של מה שאנחנו פוגשים פה. חשבתי על זה בעוד שני אופנים. אופן אחד, וגם אם יש מישהו שיוסיף אני אשמח, אם הרב יוסיף, הציבור. חשבתי על זה בשני אופנים נוספים. אחד, זה שגם החוויה שלנו עכשיו במלחמה הנוכחית היא שאנחנו זקוקים לעשיו כדי להיאבק עם ישמעאל. מה אתה צריך שעשיו ישלח לך עשיו הנחמד. אנחנו נדבר על עשיו הנחמד עוד מעט, בדיוק בפסקה הבאה. אבל עשיו הנחמד ישלח לך ספינת נושאת מטוסים ועוד נושאת מטוסים, ייתן לך מטריית הגנה וכו', שמצד אחד זה באמת מרומם רוח, משובב נפש, הנה יש לנו חברים, אנחנו היינו הילד המוחרם של הכיתה הרבה שנים, סוף סוף יש לנו חברים, אנחנו מתחילים להיות מקובלים, זה נחמד. מאידך זה כל הזמן גם מנהל אותך, כשאתה תלוי בכוחו של עשיו, כשאתה תלוי בנקודת הטוב של עשיו, אתה גם שבוי של משהו, אתה לא יכול לנהל את זה בצורה חופשית, נורא מורכבת. שרו של עשיו כשהוא מברך את יעקב, כשהוא הולך לקרוא לו כי שרית עם אנשים מלוקים ותוכל, אתה תבוא עכשיו בגלוי, לא בעקבה, הוא אומר לו, אתה צריך להיות מחובר אל המקור, אל שורש כל הכוחות, לא להיות תלוי בי. כביכול כשיעקב אומר לו, תגיד לי מי אתה, אני רוצה להבין את הרוח שלך, אני רוצה להיות, לקבל מהרוח שלך. והוא אומר לו, לא, אל תהיה תלוי בי. תהיה מעליי. תהיה מחובר אל הדבר, אל כוח כל הכוחות, אל המקום שהוא מעל הכוח שלי, שהוא ממילא כולל גם את הכוח שלי. אני אומר גם ברמה הפרקטית בעולם המלחמה, כיוון שהמון אנשים עוסקים בניתוחים מאוד מעשיים, מי מורתע, מי לא מורתע, מה יהיה ביום שאחרי, ביום שלפני, איך נכון, מה נכון, מה זה, מה זה. צריך לדעת גם לכוון את עצמנו לריבונו של עולם. יש פה איזה מקור לכל הסיפור הזה. צריך גם לטפס מעל המבט הפוליטי, הצבאי, הטכני, החברתי, לעלות. יש פה משהו, וזה מה שעשיו אומר. אתה מתמודד? תטפס שם למעלה. תהיה במקומות האלה. צריך גם לומר עוד משהו אחרון בהקשר הזה, שבעצם זה שיש מלחמה עם שרו של עשיו לפני מפגש עם עשיו, ובעצם זה ששרו של עשיו לפי הנציב נותן עצה רוחנית ליעקב, זה אומר שבכל מלחמה צריך לזהות מה השורש הרוחני של המלחמה, והניצחון בשדה הקרב הוא במידה רבה פועל יוצא של התודעות הרוחניות המדויקות. טוב, זה יצא לדבר בהזדמנויות שונות על מה הוויכוח הרוחני בינינו לבין, על מה המלחמה בהיבט הרוחני, אבל פה רק לומר, זה נצרך, זה הכרח, אי אפשר לדלג על הדבר הזה. טוב, מי שרוצה להוסיף, אני יותר מאשמח, בבקשה. קראתי לאחרונה את החוברת של רב ראובן ששון, מלחמה להשם, חוברת מאוד מאוד מומלצת, זה יוצא עם עלוני שבת עכשיו, אז בין היתר שם הוא כותב ש
נקודת האמונה החזקה ביותר, שאולי זה באמת מה שהמלאך פה אומר ליעקב, זה המסירות נפש. העובדה שאדם מוכן למסור נפשו למען עם ישראל ולמען השם, כי המלחמה של האויבים בניגלה זה נגד עם ישראל, אבל בניסטר זה כנגד הקדוש ברוך הוא, והוא מוכן למסור נפש כדי שהדברים האלה יישמרו, זו, הוא קורא לזה, זו כבר, זה מגיע כבר מהיחידה, זאת אומרת, מהנרן, חיה יחידה. יחידה זה יותר עמוק מהנשמה אפילו. וזה כוח שמגיע מהמקום הכי קדוש והכי מאחד והכי פנימי ועמוק של השכינה בכבודה ובעצמה וכנסת ישראל, נשמע כנסת ישראל. זה המקום שהמסירות נפש נובע ממנו, ומילא זה מה שמנצח. זה העובדה הזאת שאנחנו מחוברים בשורש לדבר הכי קדוש, הכי מאחד, הכי אחדותי. אולי זה גם כלול למה שהוא אומר, שאתה נאבקת בי במסירות נפש, הרי יעקב היה יכול באמת להריג מול השרו של עשיו. ובכל זאת התאמצת, אז אתה לוקח את הכוח שלך מלפני השם, זאת אומרת, מהנקודה הכי עמוקה, הכי קשורה לשכינה, הכי אחדותית. וואו, מדהים, איזה יופי. כן. תודה רבה. מישהו עוד מוסיף, אנחנו ממשיכים. טוב, ממשיכים. ויבכו. מי זה? אנחנו מדברים עכשיו על המפגש של יעקב ועשיו, שאנחנו כבר היינו מוכנים למלחמות, והוא התגלגל להתרגשות גדולה, ונשוקים וחיבוקים. ואמיר, תסתכלו בצ'אט, כתב שאולי החיבור של קודם נוגע גם לרגע הזה. ויבכו שניהם בכו. בא ללמד שגם יעקב נתעורר עליו לשעה זו אהבה לעשיו. וכן לדורות, בשעה שזרע עשיו מתעוררים ברוח טהורה להכיר את זרע ישראל ומעלתם, אז גם אנחנו מתעוררים להכיר את עשיו, כי אחינו. וכמו שרבי היה אוהב אמיתי לאנטונינוס וכן הרבה. זה הבאתי בהקשר הזה באמת של הברית עם ארצות הברית ועם עוד כל מיני כוחות במרחב. הרגע הזה שבו עשיו ויעקב מתחבקים, ויש רגע של אמת. אנחנו כל כך רגילים לפירוש של רש"י, שאנחנו שמים לב רק לניקוד שמעל האותיות. והניקוד שמעל האותיות שמרמז על וישחהו. אז אנחנו אומרים, טוב, הכל פה זה שטויות, הכל פה תרגיל, הכל פה זה רמייה. אבל הנציב אומר, רגע, מתחת לנקודות יש גם מילה. כתוב וישקהו, ואחר כך כתוב ויבכו, לא כתוב ויבק. שניהם בכו. היה רגע, עכשיו צודק רש"י, יש שם וישקהו, יש שם, עוד יהיה לנו הרבה מלחמות עם העשיו הזה, אבל יש גם נקודת אחווה. ונקודת האחווה הזאת התגלה באותם רגעים שבהם כמו שם, שעשיו רואה פתאום את מעלתו של יעקב, והוא לא נלחם בזה. הוא משתעל לנוכח הדבר הזה, הוא מתפעל מזה. כשהוא מכיר את ערכו של יעקב, אז גם יעקב יכול להכיר את ערכו של עשיו ונוצר חיבור. וזה אולי מציאות עתידנית כזאת, שאנחנו פוגשים היום חלקים ממנה בקשרים עם אומות שהם משורש עשיו במקור. אוקיי, והתעצבו האנשים. עיצבון הוא... גם זה ממש פירוש מכונן של הנציב. אני רק הרקע, אנחנו מדברים על זה שיעקב אבינו שמע מה קרה לדינה, והוא חיכה עד שכל הילדים חזרו הביתה, והוא סיפר להם, וזאת התגובה, והתעצבו האנשים. עיצבון הוא שפלות בעיני עצמם, כאילו הם אשמים בדבר. שהגיע להם דבר מכוער כזה. זה אמירה חשובה מאוד. היא נתנה לי לרגע להבין עוד יותר לעומק את החוויה שחווינו בשמחת תורה,
ועם כל שמועה ושמועה שהגיעה משם את עומק החוויה. אז הצורה הראשונית והפשוטה זה איך עשו לנו דבר כזה. הצורה הבאה זה איזה ביזוי, איזה דברים עברו כל מיני נשים שם, תינוקות שם, בכלל כל מי שהיה שם. איזה ביזוי לכבוד האומה, איזה ביזוי באישי, איזה, זה חוויה נוספת שהצטרפה. אבל מוסיף פה הנציב עוד נקודת הבחנה עמוקה מאוד, שאומרת, כאילו, שום דבר הוא לא רק איזה גזירת גורל חיצונית כזאת. איך יכול להיות שהגענו כעם למקום הזה, שהשפלות הזאת נוגעת בנו? היינו אמורים להיות במקום שזה לא יכול לגעת בנו. איך יכול לקרות דבר כזה? ואז יש איזו חוויה כזאת של רגע, מה החלק שלנו בסיפור הזה? מה החלק של השנה האחרונה בסיפור הזה, של הביזוי הפנימי שלנו בתוכנו? מה החלק של הסנאות הפנימיות? מה החלק של כל מיני דברים? איך אפשר בכלל לגעת בעם ישראל? אפשר לגעת בעם ישראל? זה כמו שלהבדיל בימי השואה, כן, אף שאתה שם זום אין על יום אחד או על 3 שעות ביום אחד, זה נראה ממש שואה, אבל בכל זאת יש הבדל עצום, הבדל עצום במעשה הגבורה, בשנים לעומת יום ועוד ועוד, אבל כשאתה שם זום, בשואה הייתה איזו תחושה כזאת, איך אפשר להשפיל ככה יהודים? ואז המענה שלנו הוא שמשהו מאוד בסיסי בלהיות יהודי היה חסר שם, שזה להיות יהודי בארצו. להיות יהודי שחי בצורה מלאה. עכשיו זה קרה ליהודי בארצו. ואני מדבר עכשיו רוחנית, לא למה צהל לא היה, למה זה, רוחנית. התחושה היא של שפלות, אני מרגיש את זה. שפלות בעיני עצמי, בעיני עצמנו. איך הגענו בתוך המדינה שלנו למקום כזה שבכלל אפשר רוחנית לעשות לנו דבר כזה, מה זה מספר בסיפור שלנו? אני ממשיך את זה רגע, ואיחר להם מאוד. הצטערו על שעשה להם שכם דבר עוול כזה, והוא שני דברים. כלומר, יש פה שני צדדים. א', איך אני הגעתי למצב שבכלל אפשר לגעת בי ככה? ב', איזה רוע, איזה רשע, איך בן אדם כזה מתונף עושה דבר כזה? ופרש הכתוב טעם שניהם, כי נבלה עשה בישראל, ישכב את בת יעקב. גם זה שנבלה הוא עשה, ובית שזה בישראל, ישכב את בת יעקב, זה אנחנו, החלק שלנו, זה היפוך האחד והשתיים. שאפי לא היה דבר מצוי להנס בתולה, מכל מקום לא היה אידיוט, תופס בת מלכים ושרים, מפני עירת המעלה והעונש. איך אתה, כאילו, כן, יש אנשים מרושעים, אבל לא מתקרבים לבת מלך. אנחנו יודעים שאתם ביניכם, שמה בעזה ובשאר מדינות אסלאמיות, אנחנו יודעים איך אתם מתנהגים. איך אתם מתנהגים עם נשים, איך אתם מתנהגים ביניכם, אנחנו יודעים. אבל לגעת בבת מלך, להיכנס למדינת ישראל, לגעת בנשים יהודיות לזה דבר כזה, מה זה הדבר הזה? והנה אף על פי שלא היה לשכם לירה מפני גבורת יעקב ובניו, שהרי לא ידע מגבורתם והוא נשיא הארץ, כלומר שמה לא הייתה הרתעה ביטחונית, והנה אף על פי שלא היה לשכם לירה וכולי, מכל מקום היה לו לירה מפני המעלה וקדושת יעקב, בלי הרתעה, בלי גדרות, בלי 8200, בלי כלום. איך אפשר להתקרב לעם ישראל? איך אפשר לגעת בנשים בעם ישראל? איך אפשר להרוג? איך אפשר? רוחנית איך אפשר? וכאשר לא נפל עליו פחד המעלה המעלה, טוב, את המילים הבאות אני הייתי אומר בהסתייגות, אבל כותב הנציב, אין להאשימו גם כן כל כך, כי אם את עצמם. הכוונה שהאשמה היא לא כולה על שכם בן חמור, אלא גם לנו יש חלק. איך לא הצבנו מטריית הגנה רוחנית, כזאת שברור שבנו לא נוגעים? זה הכוונה. כאילו, לכאורה, אם אתה רוצה לעשות על הקרב עם עזה, אתה רוצה לעשות עכשיו ועדת חקירה. מי השם? השם, החמאס. זה הכוונה, אין להשימו גם כן כל כך, הכוונה.
זה לא רק החמאס. איך הגענו למקום שאנחנו מעבירים מסר כזה, שזה בכלל אופציה? איך יכול להיות דבר כזה? שוב, יש את הצד הביטחוני, את הצד השלטוני, אבל הנציב אומר גם בצד הרוחני, איך לא הגענו למקום שברור שאנחנו בת מלך, לא נוגעים בבת מלך, שלא נתקיים בהם וראו כל עמי הארץ, כי שם השם נקרא עליהם ויראו מהם. אם כן התעצבו על רוע הנהגתם שלהם עצמם, שהראה דבר נבלה כזה באומה, באומת ישראל. מפרש עוד על מה חרה להם על שכם, זה כבר יהיה בהמשך, אני לא הבאתי את זה. זה דברים נוקבים מאוד שנכתבים פה, דברים באמת בעלי משמעות עצומה. אנחנו, אני כל פעם חוזר על זה, גם אני חושב דיברנו על זה גם בינינו, שכולם מתעסקים בהיבט הצבאי, המודיעיני, הפוליטי, ראש הממשלה, ראש אמ"ן, כל מיני ראשים שרוצים לקפד, אבל יש פה צד יותר גבוה, שהוא המשמעות הרוחנית של תפקידנו פה בארץ הזאת, ומה מקרינה הרוח הזאת, ואיזה מטריית הגנה יש מהרוח הזאת, וזה גם צריך טיפול, צריך, אנחנו, זה האחריות של אנשים מאמינים, צריכים לטפל בזה. טוב, מישהו ממשיך או שהרב מוסיף, הציבור? אז אני ממשיך, הנציב ממשיך. שני בני יעקב, שמעון ולוי. בסדר? זה, אנחנו יודעים, שני בני יעקב באו, כסחים את שכם. בכלל כל הפרשייה הזאת היא מקור לדיון מאוד רחב בהלכה, בשאלה של מה שנקרא פגיעה בחפים מפשע. בסדר? אני אולי אסתפק בשני דברים, בדברי הרמב״ם והאור החיים הקדוש. האור החיים הקדוש, שזכינו ללמוד בסיבוב הקודם, אז הרמב״ם אומר, למה הם פגעו בכל אנשי שכם? כי אנשי שכם לא טיפלו בשכם בן חמור. אם אתה מוסרית מאפשר לדבר כזה לקרוא בתחום שלך, יש לך אחריות למה שקרה, ולכן כולם אשמים, זה הרמב״ם. והאור החיים הקדוש אומר, המגמה שלהם הייתה לחתור לשכם וזה, כאילו הם חיפשו רק את החמאס, אבל בדרך לחמאס עמדו כל החבר'ה שלכם, הם היו הגנה הומניטרית, זה נקרא, כאילו הסתתרו תחת אוכלוסייה, תחת זה. טוב, אז מה נעשה? אנחנו לא בגלל שאתם מסתתרים תחת אוכלוסייה, אנחנו נגיד, טוב, אז לא, אז לא משנה. אז זה האור החיים הקדוש, הוא ממש נוגע לענייננו, אבל אנחנו בנציב. שני בני יעקב, שמעון ולוי, תיבת שני מיותר, ונדב ואביהו כתיב, ויקחו בני אהרון, נדב וכו'. כלומר, כשיש שני בנים, אנחנו לא צריכים שיהיה כתוב שני. אנחנו יודעים לספור, נדב ואביהו יוצא שניים, אז לא כתוב שניים. שמעון ולוי, אנחנו יודעים לספור, ובכל זאת כתוב שניים. למה כתוב? בא ללמדנו, בכלל תמיד שכתוב שני זה לדרשה. בא ללמדנו דאף על גב שנתאחדו בכעס גדול להחריב עיר ומלואה, גם התאחדו להביא עצמם לידי סכנה עצומה. יש נקודת שיתוף בין שמעון ולוי. שניהם בוערים על זה, ושניהם מוכנים לפסור את נפשם על זה. תחשבו איזה מעשה מטורף זה לבוא שניים נגד עיר שלמה. זה לא נתפס. מכל מקום היו שניים. אבל להבדיל מנדב ואביהו, ששניהם באותה רוח, אז לא צריך להגיד שניים, הם אחד. אבל פה יש מגמות שונות במה שמניע אותם. היינו ששונים היו בדעת המבעיר את האש הזה. אחד בא בדעת אנושי המקנה לכבוד בית אביו, המביא לאש כזאת, והוא אש זרה כידוע. הוא אומר, שמעון הוא בא כביכול, מה שנקרא, על כבוד המשפחה. לא מהמקום הרוחני הגבוה, אלא עשית לנו דבר כזה, אנחנו נפרק אתכם. ואחד בא בדעת קינת השם, בלי שום פנייה ורצון, היה אש שלהבת יה, שזה לוי. שהוא באמת יצא לאיזה נקמה ממקום שהוא כאילו פיור רוחני, 100% רוח. מכל מקום, אש כזה גם כן יש להיזהר הרבה. לכוון המקום והזמן, ובלא זה היא מקלקלת הרבה. נקמה זה דבר חשוב, אבל צריך הרבה זהירות.
צריך עיתוי, צריך מידה, צריך זהירות. ויעקב אבינו פירש בתוכחתו שתי הדעות שהיה בזה, ולא הסכים גם לאש המעולה, אם אפשר לעלות במחילה, בפיות, בדף. לא, הפוך, כן. זהו, תודה. כאשר יבואר בפרשת ויחי, אולי אני, בסדר, כיוון שהשעה כבר שעון חורף וכבר חרגנו, אז את הויחי אנחנו נפגוש ממש בויחי, אבל מה שהוא עושה זה לראות שמצד אחד בברכה בויחי כתוב שמעון ולוי אחים, כלי חמס מכורותיהם וכו', אבל בברכות עצמם ללוי ושמעון כאילו עושה תנועה שונה. אצל לוי כליל על מזבחיך וכו', כאילו שולח אותו אל הרוח, ושמעון שולח אותו למקום אחר. אגב, מה זה המקום האחר? המקום האחר זה להיות מלמד תינוקות. הוא מלמד תינוקות בישראל. כאילו איזה מקום כזה של עידון של עובד העבודה הזאת, אבל זה אני חושב באמת בלי נדר בפרשת ויחי. אנחנו נראה את זה בצורה יותר שלמה. אז רק לומר תודה רבה לכולם. ובעזרת השם, כיוון שהתחדשה המלחמה, אז נרבה תפילות, נרבה בעזרת השם, אפשר להוציא דף, אפשר להוריד את דף המקורות, כן? אנחנו, אני אסיים פה. בעזרת השם, נרבה תפילות, נגביר את הרוח, נגביר את החסד, ואנחנו נזכה בעזרת השם לבשורות הכי טובות. ישובו כל החטופים שחייבים לחזור בעזרת השם בגבורה, בניצחון, שהרע יבואר, שהטוב ינצח. אמן. פחות מזה אי אפשר. שבת שלום ומבורך. תודה לכולם. שבת שלום, יישר כוח גדול.